חוכמות בנתה ביתה, חצרה עמודיה שבעה, תבחה תבחה, מסחה ינה, אפחה שולחנה, שלחה נערותיה, תקרא, על גבי מרומה כארץ. שלמה המלך ממשיך לדבר על כוח התורה. ואנחנו כבר למדנו ששלמה המלך דיבר בשבחה של תורה, שמכוחה של התורה נברא העולם. והוא מתחיל לפרט. חוכמות בנתה ביתה, בחוכמה, אני קורא ברש"י עכשיו, עכשיו אני בפירוש רש"י, מה זה חוכמות בנתה ביתה? בחוכמה בנה הקדוש ברוך הוא את העולם. שלא נחשוב שהעולם שאנחנו נמצאים בו הוא רק סדר טבעי. יש פה חוכמה אלוקית אדירה. ואיפה נמצא את אותה חוכמה שמכוחה ועל ידה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? בתורה. עכשיו, מה זה אומר? מה זה משנה? למה היה חשוב לציין שהתורה היא מקור בריאת העולם? למה זה כל כך חשוב לומר את זה? שלמה המלך אומר את זה במשלי, אז כנראה שיש לזה משמעות לגבי האדם. כי ספר משלי זה ההשלכות המוסריות של חוכמת התורה. לא ההשלכות המסיעות. אנחנו לא במדע, אנחנו במדע של תורה. אז שלמה המלך במשלי מלמד אותנו מהם ההשלכות המוסריות לגבי האדם של ידיעת התורה. יפה. אז הוא אומר, תדע לך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם מתוך חוכמת התורה. מה זה חשוב? מה זה משנה? אנשי המדע לומדים על העולם מתוך לימוד מדע. למה אנחנו, בני ישראל, צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם מתוך חוכמת התורה? ככה אומר רש"י, חוכמות בנתה ביתה. בחוכמה בנה הקדוש ברוך הוא את העולם. זה מחזק את האמונה. איזה אמונה? זה מחזק את האמונה והקדוש ברוך הוא, למה? כי הוא ברא את הכל. כן. מה שאתה אומר זה נכון. זה נכון, נכון, זה נכון. לדעת שאין טבע שקיים מצד עצמו כדעת הפילוסופים היוונים. אלא, תדע לך שהכל זה מאת השם. נכון, זה דבר ראשון. אבל יש השלכה נוספת שחשוב להכיר אותה, היא שקיום העולם הוא לא תלוי רק בחוקים טבעיים. עכשיו, מה שאמרתי עכשיו, זה היסוד של ההתנהגות המוסרית של האדם. אם האדם מאמין או מתנהג בצורה כזאת שהעולם הוא מתנהל רק על פי חוקים טבעיים, מה זה משנה מה אני עושה או אני לא עושה? האם אני מתנהג טוב או לא מתנהג טוב? זה בכלל לא משנה. אין סיפור של המבול, אין סיפור של סדום ועמורה. כי מהו הסיפור של המבול והסיפור של סדום ועמורה, ועכשיו הסיפור של מצרים בפרשיות שאנחנו קוראים עכשיו? יש השפעה ישירה של התנהגות האדם על המציאות בעולם. זה גם שייך למוסר, אתה צודק, זה שייך למוסר הטבעי. אבל האם יש בעיה
ולשקר. מה זה קשור? אני לא נוגע, אני לא מקלקל, אני אדם אקולוגי, ככה קוראים לזה היום, אקולוגי. בסדר? אבל הוא משקר, ואתה אומר לו, למה אתה משקר? הוא אומר, מה זה משנה? זה משנה. זה לא פוגע בטבע, העובדה שאדם משקר. אם אדם עובר על גילוי עריות בהסכמה, אם זה לא בהסכמה, זה עבירה פלילית. אבל אם זה בהסכמה, מה הבעיה? מה הבעיה? יש בעיה? אין בעיה, זה בהסכמה. שניהם החליטו להתנהג בצורה שהיא נגד חוקי התורה. אני אגיד, מה אכפת לך? מה זה? מי אמר ש... זה אולי בעיניך לא מוסרי, אבל האם זה משפיע על העולם? זאת השאלה, חכם אליהו. האם ההתנהגות הזאת של האדם היא משפיעה על העולם? על מה הקדוש ברוך הוא הביא מבול על העולם? יפה, אבל זה בדיוק המטרה של התורה. מהי המטרה של התורה? המטרה של התורה זה לומר, יש זיקה. זיקה זה קשר בעברית. זיקה, קורלציון. יש זיקה בין ההתנהגות של האדם לבין המציאות בעולם. יש קורונה? יש קורונה, זה בעיה של וירוס. מאיפה בא הווירוס? לא יודע, עד עכשיו אף אחד לא רוצה להגיד. אולי יש אנשים שיודעים, אבל לא רוצים להגיד. אבל איך קרה פתאום שפתאום הוא הופיע? וכל פעם שמנסים להתגבר עליו, מה בא? וריאנט. אתם לא מכירים את המילה? וריאנט. בסדר, זה עכשיו פתרנו את כל הבעיות. יש וריאנט. נכון? עכשיו, האם מישהו שאל פעם, האם יש קשר בין העובדה שה... אתם יודעים כמה אנשים עד היום מתו באמריקה מהקורונה? 800 אלף. זה באמריקה, זה רשמי. 800 אלף. 800 אלף איש. במלחמה. שמה? מספר רציני? בכל זאת, 800 אלף איש. מספר רציני? וכמה בעולם? ובכל המקומות שלא אומרים כמה מתים. האם מישהו פעם שאל, האם יש קשר בין מה שקורה בעולם להתנהגות המוסרית של האדם? אף אחד לא מתעסק בזה בכלל. זה לא קשור בכלל. מה אתה עושה קשר בין שני דברים שלא קשורים אחד לשני? אחד זה מעבדות, השני תעשה מה שאתה רוצה. אבל כשאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם מתוך תורה, אני רוצה להגיד לכם שקיום כל פסוק בתורה משנה משהו בעולם. כל מילה בתורה שאנחנו מקיימים או לא חס ושלום מקיימים, יהודי מניח תפילין, לא מניח תפילין, משהו השתנה בעולם. אופה, איפה, לאן הגעת? מניח תפילין, לא מניח תפילין. משתנה משהו בעולם. מישהו שומר שבת, לא שומר שבת, משתנה בעולם. זה העניין שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם מתוך תורה. זאת אומרת, אם אתה רוצה לדעת מהו היסוד הקיומי של העולם, זה מבראשית עד לעיני כל ישראל. זה, אני אומר לכם, מי שלא מבין את זה, אז הוא לא יודע על מה אנחנו מדברים. מה אכפת לי עכשיו? תגיד לי שכולם יודעים את זה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם מתוך תורה. מה זה אומר? תסביר לי מה זה אומר. אני לומד פיזיקה, לומד כימיה, לומד כל מה שאת, כל החומרים שאתה רוצה. אבל מה זה קשור עכשיו? זה העניין. אתה בעיניים שלך מסתכל על החוקים הטבעיים. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לך, תדע שבתוך זה יש את המציאות של אור התורה, שהוא, האור הזה מקיים את העולם. פגעת באור של התורה, פגעת בקיום העולם.
יפה, חזק וברור. דניאל שואל שאלה, אז אם ככה למען בלשון רבית, ורשי מה אומר לנו? בחוכמה בנה הקדוש ברוך הוא את העולם. למה בחוכמה? שואל דניאל, כתוב חוכמות. חוכמות בנתה ביתה. למה בלשון רבים? נכון, התורה כוללת את כל החוכמות. זאת אומרת, באופן כללי, אנחנו צריכים להבין שכמו שיש הרבה רמות בקיום של העולם, יש בתורה הרבה חוכמות. אני הבאתי את פירוש הגר"א, הגאון מווילנה, על הפסוק השני. הוא אומר ככה, הפסוק השני, קראנו אותו, טבחה טבחה, בסדר? אתה רואה שהוא מדבר בלשון יחיד פה, נכון? שמת לב? טבחה טבחה, מסחה ינה, אף ערכה שולחנה. אומר הגאון מווילנה, אין שלוש הדרגות של התורה בפסוק הזה. שלוש הדרגות של התורה. מקרא, משנה, גמרא. שלושת הדברים שמוזכרים פה, זה שלוש הדרגות שיש בתורה. טבחה טבחה ומקרא. מסחה ינה, משנה. כמו שנאמר, לכו לחמו בלחמי, ושתו ביין מסכתי. זה פסוק שנמצא אבל באופן כללי, זה אומר שבקיצור, לכו לחמו בלחמי, הלחם זה המזון הכי יסודי, אז זה מקרא. אחר כך יש לך את המשנה, זה נקרא יין, כי טובים דודיך מיין. מי זה דודיך? זה חכמים. החכמים זה ינה של תורה, ינה של תורה. למה? כי ביין, הלחם, אתה יודע מה זה? זה המזון, נכון? מה שאתה רואה זה מה שאתה אוכל, זה מה שיש. יין, אתה שותה משקה, ופתאום מה אתה רואה? שיש ביין מה שאתה לא רואה. נכנס יין, יצא סוד. מה זאת אומרת? אתה לא, תורה שבעל פה זה לגלות לך דברים שאתה לא ראית בצורה גלויה בתורה. אתה צריך את היין הזה של התורה. למה? כי יין זה משהו מיוחד. יש לו ברכה מיוחדת. למה יש לו ברכה מיוחדת? אתה שותה יין, פתאום אתה שמח. מה זה קשר? מה קשר? למה אם אדם ישתה מים הוא יהיה שמח? הוא לא יהיה שמח. הוא יהיה רבוי. הוא היה שמח, עכשיו הוא שותה מים והוא כבר לא שמח. אבל יין פתאום שמח. והיין ישמח לבב אנוש. מה קרה? יש בתוך היין דבר שלא ראית. הוא לא גלוי. אותו דבר, מה זה הכוח של תורה שבעל פה? זה מגלה לך דברים שאתה לא ראית. לא שמת לב אליו. אז אומר משנה, זה מסחה ינה. כמו שנאמר, לכו לחמי, לכו לחמו בלחמי, ושתו ביין מסכתי, שאין גם אכילה וגם שתייה. ואמר, מסחה ינה, שרוצה לשתות יין, מה הוא צריך לעשות? מערב חזק ברפא. כלומר, אתם יודעים שזה נקרא מזיגת יין. למה קוראים לזה מזיגת יין? למה ביין משתמשים במילה למזוג? אתם לא יודעים. כי פעם לא היו עושים יין כמו היום. היין שהיו עושים היה יין מאוד חריף. הם לא היו מכינים, וכנראה שהוא היה מתקיים ביותר. הוא היה יין מאוד חריף. כדי לשתות את היין, היית צריך על מידה אחת של יין להוסיף שלוש מידות של מים. כלומר, אתה שמת יין ככה, כדי שתוכל לשתות אותו, אתה צריך להוסיף אחת, שתיים, שלוש מים,
וקיבלת יין מזוג. משתמשים במילה הזאת היום, מזג אוויר. כלומר, חם, קר, יבש, לך, מזג אוויר. מזוג. אז הוא אומר, ביין אתה צריך למזוג את החזק עם היותר חלש. שנאמר, מותר לערב ביין, יין חזק עם יין חלש. זה לא פוגע ביין, שאתה ממזג אותו. והעניין שהמשנה היא כוללת כמה דינים שבתורה במשנה אחת. כמו סמיכה, שכל אחד כתובה בפרשה לבדה. אז הוא מביא הרבה דוגמאות, דבר מאוד מעניין. הוא מלמד, הוא מסביר למה אנחנו קוראים לחיבור של משנה בשם מסכת. ראיתם? מה כתוב פה? מסחיינה. ואיך אנחנו קוראים לחיבור של משנה? מסכת. למה אתה קורא לזה מסכת? מסכת הכוונה דבר כולל. שאתה חיברת, יש דינים שמפוזרים בכל התורה. בכל התורה הדינים מפוזרים. מה עושה משנה? מסכת ברכות. מסכת שבת. אתם יודעים כמה פעמים בתורה מדברים על השבת? מדברים בעשרת הדיברות פרשת יתרו. זכור את יום השבת לקדשו. מדברים על עשרת הדיברות בפרשת ויתחנן. שמור את יום השבת לקדשו. מדברים על, השבת בזמן בניין המשכן. מדברים בהרבה מקומות. באה מסכת אחת ואוספת את הכל. כמו שביין, אתה לוקח את הכל ואתה עושה את זה מוכן לשתייה. מה? השורש של המילה מסכת זה ניסוך. לנסח. נכון? יש נסחים? נכון? יש נסחים? אין נסחים. מה זה לנסח? זה לשפוך את היין בעדינות. זה לשפוך אותו על המזבח כדי להקריב אותו. אתה לא יכול לזרוק את כל היין. האדם אתה זורק על המזבח. היין אתה מנסח אותו. אז אותו דבר מסכת, זה אומר שליד ליד אוספים לך במסכת אחת את כל הדינים ששייכים לאותו נושא. המשנה עושה לנו, היא עושה לנו טובה גדולה. אנחנו הולכים לאיבוד. למה התורה כותבת את הדברים בצורה כזאת? זה סוד של המקרא. אבל אחר כך, אם אתה רוצה ללמוד דינים, אתה לומד דינים פה, לומד דינים שם, אתה לא מצליח, נכון? והוא מביא הרבה דוגמאות איך במשנה ריכזו במקום אחד את כל הדינים ששייכים לאותו נושא. שכל הדברים האלה מבוזרים בכל המקרא, נכון? אחר כך אנחנו מגיעים לדבר השלישי. אף ערכה שולחנה. אתם מכירים ספר שקשור למילים האלה? לא. שולחן ערוך. מה זה שולחן ערוך? שולחן ערוך זה הפסיקה. זה בא מכוח הגמרא. אסור לפסוק הלכה מתוך משנה. כי שמה מביאים לך את הדינים, אבל אתה צריך עדיין לברר מי יש מחלוקת בין התנאים, הלכה כני, כרבי, כבית הלל, כבית שמאי, כרבי יהושע, כרבי אליעזר, אז אתה צריך משהו ערוך, הגמרא, ששם כל הדינים ערוכים כשולחן, כמו שאמרו במחילתא, אשר תשים לפניהם כשולחן ערוך. מפה רבי יוסף קרוב, זכותו תגן עלינו, הוא כתב את הספר שלו והוא קראו לו שולחן ערוך. למה? כי הוא אומר, אני רואה שאנשים הולכים לאיבוד. עד לפני 500 שנה, רב אחד אומר ככה, הרב השני אומר ככה, השלישי אומר ככה. שואלים יהודים, מה אתה עושה? הוא אומר, אני לא יודע.
זה אומר ככה, זה אומר ככה, זה אומר ככה. אמר רבי יוסף קרות, אבל תדאגו, עכשיו אני פותר לכם, ומסדר לכם את כל ההלכות מדי יום ביומו, של כל הדברים שיש בתורה, שולחן ערוך. נכון, אבל מה קרה מאז? מתקופת הראשונים, קודם כל יש נושאים שהם עדיין שמה לא טיפלו בהם, כי עוד לא בינתיים התחדשו דברים, ודבר נוסף, ביניהם הם היו מפוזרים. אגב, מה לנו הגלות? המקום שבו הריף יושב, זה לא המקום שבו הראש יושב. הראש היה ב... לא. הראש היה ב... הוא היה ב... גרמניה בהתחלה, חזק מי. הראש היה... למה אחר כך? קודם כל נתחיל מההתחלה. הראש הוא בגרמניה. הוא קיבל את מסורת הבעלי התוספות, שהיו בצפון מזרח צרפת וגרמניה, איפה שרש"י למד, בישיבות של וורמס, של מגנסה, הוא למד שם. אז הוא, הראש, הוא בא למסורת הזאת, בסדר? עכשיו הנוצרים היו כדרכם, נכון? לקחו, חטפו לו בן אחד והרגו אותו. אז הוא ברח. עם הבן שלו, שנשאר לו, ברח לספרד. כן. בן אחד של הראש, אני חושב שהרגו אותו. מה? לא שומע? בן של הראש זה לא עטור? לא, זה הבן שברח איתו לספרד. אני קראתי שהבן הרג את הבן שלו. הראש? הראש? הבן של הראש הרג את הנכד של הראש. שלא יתנצל. כן, באותה תקופה זה היה קטסטרופה באירופה. באותה תקופה באירופה זה היה, הייתה תקופה של מסעות הצלב, שנמשך, נמשך לא מעט זמן. אצל אשכנזים יש מסורת על, על גזירות תתנו. מה זה? זה מסעות הצלב. שכל פעם שהצלבנים הם היו הולכים לעבוד את האליל שלהם, בשביל זה צריכים להגיע לירושלים, בדרך, משעמם. מה אתה עושה כשמשעמם לך? אתה מחסל קהילות יהודיות. ואז היו חוטפים צינוקות וילדים יהודים כדי לנצר אותם. מצווה גדולה. אז היו, מה ששלום שבסיפר עכשיו, היו אבות ששאלו, יש לנו את זה בכתובים, שאלו איזו ברכה יש לברך בזמן שחיטת הבן, כדי להציל אותו מן הנצרות. שמעת טוב. מה הברכה שיש לברך? אתה מאמין שיכול להיות דבר כזה? לאן הגענו? מה עם ישראל סבל? קוראים לזה גזרות תתנו. אשכנזים יש להם קינות על זה. בתשעה באב. אתם אומרים את זה, דניאל? אתה לא זוכר. יש להם קינות על זה, על גזרות תתנו. מסעות עשר. וגם זה נכנס בתפילה. אבא רחמי. לא? לא אומרים אבא רחמי. אומרים שבת. על מה? אנחנו לא אומרים. אנחנו הספרדים, אין לנו. אבל אצל אשכנזים אין תפילה, בשבת שלא אומרים את זה, חוץ משבת מבחים וכו'. זה דברים נוראים. מכל מקום הראש עבר לספרד, ושמה הוא הקים ישיבה. ואז הייתה מסורת של הרמב״ם, והייתה מסורת של הראש. הרמב״ם הביא את הפסיקה מחכמי ספרד וצפון אפריקה. הראש הביא את המסורת מבעלי התוספות בצפון צרפת וגרמניה. אז בזמן רבי יוסף קארו כבר לא ידעו מה לעשות, מה עושים? אז הוא ערך שולחן. זה השולחן ערוך, אין איזה רמוז פה. אז התורה הזאת היא קיום העולם.
אז יש בתורה את כל החוכמות. כל החוכמות שקיימות, לכן אין סתירה בין תורה לבין מדע, כי התורה כוללת באופן רוחני, אני מדגיש, רוחני, היא כוללת את ההבנה של כל המציאות העולמית. פעם שאלו את הרב ציודה כהן קוק, איך הוא מסביר את הסתירות שיש בין מדע לבין תורה? יש כמה סתירות מפורסמות, גיל העולם, בסדר? כל הדברים אתם מכירים. אז הוא אמר, מי שרואה סתירות בין תורה לבין מדע, או הוא לא מבין במדע, או הוא לא מבין בתורה, או שהוא בכלל לא מבין לא בזה ולא בזה. אבל מי שמבין, אז הוא יודע שבעומק העניין אין סתירה, כי יש דברים שהם רוחניים, ויש דברים שהם יותר פיזיקליים. יש פיזיקה ומטאפיזיקה, כן, אהרון הכהן. אם אומרים חוכמות בלשון רבים, אז למה אנחנו לא מקבלים חוקים שונים לכל נושא לפי המנהג, לפי הרב, לפי הקהילה? איפה לא מקבלים? לא, כאילו... ברור שכן. אם אומרים חוכמות, זאת אומרת שאולי אפשר שכמה הלכות, כמה... לא, לא, אני רוצה להסביר לך מה זה חוכמה. כמה מערכת הלכות מקיימות באותו זמן, אבל בשתי מקומות שונים? שונים, בוודאי, זה מה שקורה. יש מנהג הספרדים ומנהג האשכנזים, אם אתה מדבר על המנהגים. לכולם יש שולחן ערוך אחד. לכולם יש שולחן ערוך אחד, ובא רמ"א וכתב יערות על השולחן ערוך, והאשכנזים מחויבים למה שכתוב ברמ"א, והתימנים הם פוסקים על פי הרמב"ן, ואנחנו מקבלים הרבה מערכות, אבל ברור שיש דברים שהם באים מן היסוד האחדותי של התורה. ומהו היסוד האחדותי של התורה? מה שמופיע במשנה, מה שמופיע בגמרא, אבל גם במשך הדורות התפתח גוון מאוד גדול, מאוד גדול של דברים, אדרבה. אבל כשפה מתכוונים לחוכמות, מתכוונים לריבוי אור שיש בתורה. האור הלבן, כשאתה מעביר אותו דרך פריזמה, אתה רואה פתאום הרבה צבעים. הצבעים האלה הם שייכים לאותו אור. זה לא המצאת את האדום, המצאת את הכחול, המצאת את הירוק, בסדר? אתה לא ממציא כלום. אתה מעביר את האור הלבן דרך פריזמה, ואז פתאום מופיע גוון. ואם אתה מצליח לערבב יפה את כל הצבעים חדשה, אתה מה אתה מקבל חזרה? אתה מקבל את האור הלבן. עכשיו, החוכמות האלה, זה חוכמות שאתה רואה שבתורה עצמה יש רמות של הבנת קיום העולם. בוא, אני רוצה לתת דוגמה. מה צריך אדם חולה, חס ושלום, לא עלינו, שכולם יהיו בריאים ושלמים? מה אדם חולה צריך לעשות? יפה. הנה, רופא אומר להתפלל. מעניין, זה רופא שאומר להתפלל. מעניין. רופא אומר להתפלל. יפה. מה עוד אפשרויות שחוץ מאשר להתפלל? ללכת לרופא. ללכת לרופא, זה לא רופא שאומר. כן, כי יש תפילת הרופא. אתה צודק. אז קיבלנו כבר שתי תשובות, נכון? קיבלנו תשובה אחת, להתפלל. תשובה שנייה, ללכת לרופא. נכון? קיבלנו שתי תשובות לפחות. נכון? יפה מאוד. אז יש עוד תשובות, אבל לא ניכנס עכשיו לכל התשובות האפשריות. קבל עצות, להתעסק ברפואה מונעת. עד שאתה חולה, אולי תלמד איך לא להיות חולה, כי אגב, לא כל כך מתעסקים בשאלה הזאת. הרבה יותר מתעסקים בשאלה,
אם אדם חולה, איזה רופא ללכת, איזה מומחה, איזה בדיקות, מה שאתה רוצה. אבל יש, אומר הרב קוק בתחילת תורות התשובה, שיש רפואה מאוד גדולה שעוד לא התפתחה. מה זה הרפואה המאוד גדולה שעוד לא כל כך התפתחה? זה איך לא להיות חולה. זה חוכמה מיוחדת. אתם חושבים שזה לא חוכמה? זה חוכמה אדירה. חוכמה, למה? כי הרבה יותר קשה לתקן דבר שהתקלקל, מאשר למנוע שהוא יתקלקל. בסדר? אתה כואב לך שיניים, הולך לרופא שיניים, מישהו יכול להגיד, שמע, תפסיק לאכול סוכר. כל הסוכריות שאתה אוכל, הרסת לך את השיניים. אבל יש רופא שיניים. כן, יש רופא שיניים, אבל דבר ראשון זה כואב, דבר שני זה יקר. זה יקר? נראה לי שזה יקר. דבר שלישי, זה אולי לא תמיד אפשר לטפל. מה שלא יהיה, יש חופה מונעת. יש חופה מונעת, יש רפואה מונעת. עכשיו, מה התשובה הנכונה על פי התורה? להתפלל, ללכת לרופא, לא להיות חולה, מה נכון? מה? הכל נכון. זה חוכמה. זאת אומרת, התורה אומרת בפרשת משפטים, ורפא ירפא. מישהו יגיד, לא, אני לא הולך לרופא. לא לרופא, אבל כתוב רפא ירפא. התורה אומרת שהולכים לרופא. לא אומרים, אני סומב על הקודש ברוך הוא. רוצה נס. זה נכון? רבו ירפא. אבל להתפלל, לא להתפלל? מה זאת אומרת? למה משה רבנו לא התפלל על מריה? אל נא רפא נא לה. אז הוא צדק. הוא אמר, מה זאת אומרת? אם אדם חולה דבר ראשון, להתפלל. צודק, משה רבנו, אל נא רפא נא לה. זאת שני כתוב, ורבו ירפא. צריך ללכת לרופא. אז מה נכון? התורה כוללת את כל הרמות, וכל זה שייך להתנהגות על פי תורה. על פי תורה. זה, יש התנהגות שלא על פי תורה. אתם יודעים מה ההתנהגות שלא על פי תורה? מה ההתנהגות שלא על פי תורה של חולה? הולך למחשף, הולך לעבודה זרה, מותר להתרפא על ידי עבודה זרה? מה אתם חושבים? אתה תלך לשם, ואתה תהיה זה, אתה יוצא שם פרי. חס ושלום. יש דברים שהתורה אומרת לך, לא, זה לא בחוכמות של התורה. יש חוכמות של תורה, יש חוכמות שלא של תורה, יש רמות, יש מדרגות. למשל חולה, הולך לחכם שיתפלל, זה מצוין. זה נמצא בתוך התורה. זאת אומרת, כשאנחנו לומדים תורה, אנחנו לומדים, זה הייתה שאלה של דניאל בתחילת השיעור. למה בלשון רבים? כי יש לנו הרבה דברים. התורה כוללת הרבה אפשרויות. כי לפעמים אנשים לא מבינים את זה. אומר, לך לרופא וגם תתפלל. אז ללכת לרופא או להתפלל? למה זה סותר? זה לא סותר. וחוץ מזה, קבל עצה טובה ממישהו שמבין בזה. הוא מומחה. הוא, יש לו הרבה ניסיון. בסדר גמור. יש התורה כוללת הרבה רמות, אבל הכל צריך להיות מתוך תורה, מתוך חוכמה שהיא אחת, ולכן היא אחר כך כתובה בפסוק ב', היא כתובה בלשון יחיד, למרות שבפסוק א' היא מופיעה כחוכמות. בין פסוק ב' לפסוק ה'. לכו לחמו בלחמי ושתו ביין מזתי. נכון? זה מה שהגר"א לימד אותנו. לא, שלום, הייתה פה כשנתתי את פירוש הגר"א? אז זה בדיוק מה שעשה הגר"א. מה הוא עשה? הוא לקח את פסוק ה' והוא הסביר שפסוק ה' מסביר את פסוק... אז אחד מיותר. מה? אחד מיותר. לא. אני אגיד לך למה.
הפסוק ב' אומר באופן כללי מה המזון שאתה תקבל מן התורה. תבחה צבחה. מה זה תבחה צבחה? זה עיקר האוכל. לטבוח זה לשחוט. זה עיקר האוכל. אחר כך, מה היא אמרה? אחרי הפסוק, מסחה ינה. אחר כך, הפכה שולחנה. טוב? עכשיו, בואו נראה מה הסדר. מה הסדר? בן חמש? לא מכירים את המשנה? בן חמש למקרא. פסוק בן חמש למקרא. לכו, לחמו ולחמי. מה הדבר הראשון שאתה נותן לצינוק? לחם או יין? לכו לחמו ולחמי. מה אתה צריך ללמד ילד קטן? דבר ראשון, תנ"ך. אתה מלמד אותו תורה, אחר כך אתה מלמד אותו נביא, וזה בין חמש למקרא. בין חמש למקרא. זה מתחיל ככה, זה נקרא לחם. כי הבניין של הגוף הוא קודם כל לחם. כתוב שאין דעת נכנסת בתינוק עד שהוא אוכל לחם. זה הדבר הראשון, חיטה. חיטה, כמה זה חיטה? 22. גמטריה 22. מסכים? כן. גם מסכים. אז לא, יש לו תינוק פשוט. סומך עליי. חיטה 22. כנגד 22 אותיות שבתורה. כשהתינוק מתחיל לאכול לחם, נכנסת בו דעת 22 אותיות שבתורה. לפני שהוא אוכל דגן, אין בו תינוק, זה יש לו, הוא מקבל את הבינה, את החוכמה ואת הבינה דרך אמא שלו. זה אמא שנותן לו חוכמה ובינה. כשהוא מתחיל לאכול לחם, אז הוא מתחיל לפתח בעצמו דעת. ולכן הוא יתחיל לדבר. בשנה השלישית, התינוק מתחיל לדבר, כי אז הוא אוכל לחם. כף בית אותיות של התורה, אבא שלא צריך לדבר איתו בלשון הקודש. ככה כתוב במפורש. אבא, הוא קרא את הבן שלו על שם רבי יחיאל מפריס. תלמד מהר את ההיסטוריה של רבי יחיאל מפריס, תוכל לספר לבן שלך. ועלה לארץ עם הרבה מאוד רבנים מאירופה. אתם יודעים איזה רעש זה עשה כשרבי יחיאל מפריס עזב את אירופה? את צרפת? לרמב"ן בעכו. כן, רבי יחיאל מפריס עלה, והרמב"ן גם הגיע מספרד, לאט לאט מתחילים לזוז, דברים מתחילים לזוז. אז הוא חייב להתחיל ללמוד, לדבר עם בנו בלשון הקודש, וללמד אותו תורה ציווה לנו משה, ושמע ישראל השם אלוקינו, השם אחד. כתוב שאחד מן הגדרות, הוא מזהה את זה. יפה מאוד. אז אתה בדרך טובה, ושזכות רבי יחיאל מפריס תגן עליו ויגדל לתורה, לחופה, למעשים טובים. והילד גדל, והוא קודם כל צריך ללמוד מקרא. לכן כתוב, לכו לחמו בלחמי. פה זה מה שאני מרוויח, שמסבירים לי שהמקרא זה הלחם. כי אחר כך המשנה תתחיל לדרוש פסוק. אני לא יודע מאיפה זה פסוק הזה. פסוק, יש פסוק כזה? לא שמעתי אף פעם שיש פסוק כזה. אז אתה בבעיה. לכן צריך להתחיל במקרא, זה נקרא לחם. אחרי זה, בין עשר למשנה. אחד מההגדרות, מי זה אדם עם הארץ? אחד מן ההגדרות, מי שאינו שולח את בניו לתלמוד תורה. לא שהוא לא לומד, שהוא לא שולח את הבנים שלו ללמוד תורה. זה ההגדרה של המארץ.
הוא חושב שאם הוא ילמד אותם אנגלית, בגן טרום חובה, הוא יציל אותם מן הקורונה. אבל באנגליה בינתיים, באמריקה לא נראה שזה המצב. אז בקיצור, אחד מההגדרות של אדם שהוא עם הארץ, לא שולח את הבנים שלו לתלמוד תורה. יופי. זה מה שהבאת לעולם. אז דבר ראשון, לחם. תן לו לחם. לחו, לחמו ולחמי. אחרי לחם, יגדל, תתחיל ללמוד, תורה שבעל פה. זה נמשל ליין. רק אדם גדול, שכבר גדל ולמד תורה שבעל פה, היין עושה לו טוב. לאנשים קטנים, היין עושה להם רע. זה הפוך. למה? כי הגוף שלהם לא בנוי, ומכיוון שהגוף שלהם עדיין לא בנוי, הם לא יכולים לקבל דבר חריף. ילד קטן, לא אתה יכול להתחיל ללמד אותו משנה, הוא צריך קודם כל ללמד מקרא. אבא מספר לו, היה לנו אבא שקוראים לו אברהם, הוא בנה אוהל, והוא היה מקבל אורחים, ואומר, בוא תראה, בוא נראה את זה, זה כתוב. ולאט לאט, הילד שומע, אומר, וואי, לאבא שלי היה אבא, שהיה אבא, שהיה לו אבא, שלו אבא, ומגיעים לאברהם אבינו, אני מסודר. בסדר? טוב. אז לכן, לכו לחמו בלחמי, ושתו ביין, מסכתי. אחרי זה אתה מגיע לתורה שבעל פה. התורה שבעל פה נמשלה ליין. למה? כי התורה שבעל פה היא נכנסת באדם, ולאט לאט בתוך האדם עצמו מתפתחת תורה. נכנס יין, יצא סוד. אתה רואה שאדם שלומד תורה שבעל פה, מתחדשים לו דברים, כמו שקרה במשך כל הדורות. אז כל זה, רבותיי, זה מה שהיום שלמה המלך רוצה ללמד אותנו. היסוד והקיום של העולם זה תורה. ולכן תדע לך שמה שאתה, אתה מקיים פסוק אחד בתורה, קיימת משהו בעולם. הבריאה כולה, לא רק הבריאה הקרובה אליך, גם הבריאה רחוקה ממך. אבל שני פסוקים הם כאילו דברים? הם מקבילים, נכון. ככה עשה הגר"א. הגר"א, הוא עשה את הפסוקים כמקבילים. אחד, בדיוק, אחד מפרש את השני. כן. סליחה. כן, מיכאל. היה לפני כמה שנים, רב, או לפחות ברדיו, הוא שמע, אתה אומר. שהצונמי, בגלל שלא שומרים שבת. כן. זאת אומרת, פה, לפי מה שאתה אומר, זה בסדר. אבל אז זה היה קצת חילול השם. לשמוע כזה דבר, עם ישראל שומע, שרב אומר, לא שומרים שבת פה, ויש צונמי, זה קצת, גם אי אפשר לפתור. אני לא יודע אם הוא אמר, אלא אם כן שמעת שהוא אמר, זה דבר ראשון. ונניח שהוא אמר, מאיפה הוא יודע? אני לא באתי ואמרתי... לא, אמרת שאמרת... אני אמרתי שהיית... שמשנה את העולם. אין לנו סיסמוגרף לזה. מה? אין לנו אפשרות לבדוק את זה. זה לא כל כך מדויק מה שאתה אומר, בגלל שבתורה שבעל פה, יש הרבה דברים שנאמרים שכשעוברים על זה, אז הדבר הזה גורם רעב בעולם, לדוגמה. אבל מה שאנחנו, בלי ללכת להיכנס לכל הפרטים האלה, יש, צריך לשים לב שהתורה בעצמה מספרת לי את הקורלציה. כשהתורה אומרת לי, ותמלא הארץ חמס, ישחית כל בשר את דרכו על הארץ, והיא אומרת לי, ואתה רואה מבול? אז אני מבין שיש קשר בין התנהגות הזאת של החמאס, ושאל, ישחית כל בשר ודרכו על הארץ. אני רואה שיש קשר. בסדר? אם אני שומע שאנשי סדום היו רעים וחטאים עד היום, כשאתה רוצה לדבר על מעשים גרועים, נוראים, מה אתה אומר? זה מעשה סדום. למה אתה משתמש? עד היום, כל האנושות. אתם יודעים כמה שנים עברו מהסדום? כמה שנים עברו מהסדום? 4,000 שנה. כל האנושות עדיין זוכרת את הסיפור של סדום כדי להגיד שזה מעשה גרוע. מה קרה?
4,000 שנה. לא, אתה אומר רק יהודים. מה קרה? סתם? לא. בטח שלא סתם. זאת אומרת, ברוך שהתורה מספרת לנו על הקורלציה. מה שאתה אומר שזה לא טוב, אני יכול להסביר את זה בכמה פנים. דבר ראשון, צריך להיות מאוד בטוחים כדי לדעת לעשות את הקורלציה, ולא כל אחד ראוי לעשות את זה. דבר שני, לא בטוח שיש דברים שצריך להגיד אותם ולפרסם אותם. ואני אגיד לך למה. כי אם האנשים לא ברמה המוסרית המתאימה, ואתה תגיד להם דבר כזה, מי יבוא בן אדם ויגיד לך, תשמע, אתה רוצה שהחיים שלך ישתנו, אתה חייב לברר ברכת המזון בכוונה. הוא מסתכל עליך ואומר, מה? ברכת המזון בכוונה. מה זה ברכת המזון? מה אתה מתכוון? זאת אומרת, יש הרבה דברים שלפני שאנחנו לפעמים צריכים לדעת אותם, אבל לפרסם אותם זה כבר חשבון. אתה יודע מה שהרבי מקוסקי אומר? לא כל מה שאתה חושב, אתה צריך לומר. ולא כל מה שאתה אומר, אתה צריך לכתוב. ולא כל מה שאתה כותב, אתה צריך לפרסם. זאת אומרת, יש דברים שעם ישראל לא צריך להעלות את הרמה גם של עצמו וגם של העולם כולו. אבל יום אחד העולם יבוא אלינו וישאל אותנו, רבותיי, יש לנו בעיה. מה החכמים אצלכם אומרים? אתה יודע שפנו לרבנות הראשית בשאלה מה דעת היהדות בשכפול גנטי של בני אדם. מה עושים? מוכן. במעבדה זה מוכן. ופתאום, והשקיעו בזה מיליונים, מיליארדים. פתאום מישהו אמר את... לאן הולכים? לאן נגיע? אתם יודעים לאן יכולים להגיע? אז מישהו אמר, רק אלא, בוא נשאל את ה... יש פה עם חכם. עכשיו, כמו ששואלים על שאלות כאלה קשות, יום אחד העולם יפנה אלינו, יפנה אלינו. אברהם אבינו הייתה לו אבן מיוחדת, שמי שהיה חולה היה בא אליו, הסתכל באבן של אברהם אבינו, היה מתרפא. זה כוח. אז אנחנו לא בשלים עכשיו להגיד, צונמי, איפה? בתאילנד, למה? בגלל שיהודים לא שומרים שבת בהונולולו. אז צריך להגיד דברים שהם מתיישבים. צריך להסביר. אם השיעור שאנחנו למדנו היום, זה חייב להיות א' ב' לפני שאתה מתחיל להגיד דברים אחרים. אם אתה לא למדת את זה, אני מבין מה שאתה אומר. לא למדת את זה. גם לאנשים שמתאים. בטח. כן, בסדר. ברור.